לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שוב יגאל מיגאל סמצ'וי פיתה יום אנחנו ביום חמישי חבר'ה כמעט סוף שבוע ואנחנו מביאים לכם סוף סוף את אחת הגרסאות של הבלייד החדש שנקרא ה-Air Knight יש לי אפס ניסיון עם הבלייד הזה חברים ואני מת לדעת מה הוא שווה אז זה המדבקות אתם לא יכולים לזהות את זה כי לא היה לכם את זה עדיין אני מכיר קניתם את הבלייד כן בדיוק על זה אני מדבר אתם לא יודעים זה נראה זהו, אז נשמור את המדבקות בצד אני אראה את זה הראשון כן, אתה תראה לפניי כרגיל כי אתה ה... מלך צודק, אני יכול להתווכח עם זה תכלס, אם אתה המלך אז מה אני? אני לא אמור להיות גם מלך או משהו? לא, אתה המשרת אני משרת חן שלך דבש ילד טוב, בואו נסתכל קודם על הדיסק אני לא מרגיש שיש פה פריים אוקיי, בואו נוציא את זה והדיסק שלנו זה דיסק מספר 11 הוא מרגיש קצת כבד הוא יותר הגנתי אם אתם שואלים אותי ומה הדרייבר שאנחנו מקבלים מהדבר החמוד הזה בואו נראה הדרייבר הוא פריקשן כמו של ערב הפניקס חברים אוקיי, בלייד דרייבר די הגנתי שזה מעניין ואיתי Go for it! 3, 2, 1, תראה. דומה למקסימום גרוע. וואי, זה ענק. אמרתי, וואו. תראו איזה גודל, חבר'ה. שוב. שנייה, רגע, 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 לפני שאתה מחבר, אני חייב להשוות בגודל. מה זה, היורש של מקסימום גרוע? שני עשינו על זה. יואו, הם אותו ברוחב, איתי הם אותו רחב בדיוק. אמרתי שזה מזכיר את זה. יאללה. יש לו דיסק מתכת באמצע, אתה רואה את זה? ו... עוד מתח. כן, והוא בצבע פנינתי, נכון מגניב? כן. Air Knight, יאללה. בזכות המתכת הזאת זה עושה אותו קצת יותר כבד. ואני לא חושב שיש לו איזושהי יכולת, כן? כי זה שק של סולד כזה. אבל רוב המשקל שלו מרוכז באמצע בזכות הדיסק. הדיסק הזה הוא לא למכות, הוא לאיזון. ורגע, עוד משהו קטן. הדרך שבה הוא בנוי זה אירודינמי. אז אם הוא מסתובב ימינה... אז הדבר הזה מרים אותו למעלה קצת, אוקיי? הוא באמת בלייד סוג של מעופף, הוא בנוי פה כנפיים. בוא, תן לי רגע לבנות אותו. אני רציתי. נו. טוב. משרת, אני מרשה לך. מישהו הולך היום לישון, בלי ארוחת ערב. טוב, אז ככה זה נראה, ומבחינת המשקל, שאין לי ספק שהגרסה הבאה, שתהיה מחר ביום שישי, תהיה הרבה יותר שווה מבחינת החלקים, אבל בואו נראה. זה 46.4 גרם. אני חושבת 41. לא, הוא לא עוד כדי כך חליל. עכשיו אני רוצה לשגר אותו, ובואו נראה אם הוא הזכיר לנו את גרודה. 3, 2, 1. אאוץ'. גרודה. לא, זה לא גרודה. תשמע, הוא הגנתי. הגנתי הוא הרבה יותר סיבולתי מהתקפה, כמובן לא כמו הדרייבר שזה. הוא לא מרביץ חזק. זאת אומרת, הוא לא כואב לפחות. איתי! נו מה? מה אתה חושב? יאללה, מקסימום גרודה. 3, 2, 1, שיגעתי על אותה. שיגעתי מעולה. אתה רואה? ואין מגע, זה אומר שיתרון הוא... או, אני גבוה יותר ממך. היי! זה טוב. היי! וואי, אני פשוט משייף אותך מלמעלה. אני מת. עדיין לא מת. אתה מת. ניצחת, באמת ש... כן, על המיקרון שנייה זה כזה... טוב, אני פשוט אשגר יותר חזק. 1-0 לטובתך, אבל זה כאילו, מה זה לקסקס ניצחת? תעמוד, זה יעזור. אתה תעמוד, אני יכול לשגר חזק ככה. 3, 2, 1, שגר אותה! שגעתי פעולה עד... נו, תפגע בו! בחיים לא! או, תוריד אותו למטה. כמו בבית, כמו שלמדנו, קדימה, אוי. אף פעם לא למדתם כי הוא בלייד חדש. לא משנה, כי למדתם. וגם כי ניצחתי. עוד לא. אני עדיין מסתובב, רואים? מסתובב, עדיין, בויה. יאללה, פעם אחרון. עכשיו נגיד אר, אז ברו. יואו, אני הולך לשגע עכשיו חזק, זה לא יעזור לך. 3, 2, 1, הכי חזק! מקבל, זהו, הלך עליך כאילו ברמות. מי הלך? שיגרתי כבר, תראה איך אני מסתובב הרבה יותר ממך, תראה. לא להיות מתחתיך. הכי חשוב לא להיות מתחתיך. אני נורא גבוה. לא משנה מה יקרה, אל תהיה מתחתיך. היי. סליחה טוב. אוקיי, חברים, תקשיבו. אני מצהיר בזאת שיש סיכוי סביר.
שזה היורש של המקסימוס גרודה. ואנחנו עדיין מדברים על הגרסה הלא אמיתית שלו, נקרא לזה ככה. אבל תקרא טומי, לא אסבלו. כן, הוא בנוי בצורה דומה, אירודינמי, רחב מאוד, באמת באותו הרוחב. אז כן, רואים את זה באותו הרוחב. אולי סנטים, לא, מילימטר. לא, אותו דבר בדיוק, איתי, אני לא רואה הבדל. אבל הוא מגניב, הוא בנוי בצורה יפה, יחסית סיבולתי בשביל בלייד הגנה. קל מאוד לשגר אותו, זה בלייד מאוד מאוד סלחני, הוא לא אף החוצה. I like it, אני אוהב אותו חברים. ובואו נראה עד כמה יש פה אוהבי מסורת, אוהבים להתחדש. חבר'ה, מקסימוס גרודה, או האר נייט בגרסה הזאת, עם מה הייתם יוצאים לקו? צפו את הכל בתגובות למטה חברים, עם מה הייתם יוצאים לקו, ועל מה אתם חושבים על הבלייד הזה? ומחר, יום שישי, אנחנו מסיימים את שבוע הבליידים המדהים הזה. אז חברים, אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתך מיגל מיגל סמטוי, ואיתי המלך. תודה שהייתם איתנו וניפגש בסיקור הבא. ביי. לא, אני אהף, אני בלייד מופף. אה, קם, אאוץ'.